פרק כ. וידבר אדוני אל יהושע לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, תנו לכם את ערי המקלט אשר דיברתי עליכם ביד משה, לנוס שמה רוצח, מכה נפש בשגגה, בבלי דעת, והיו לכם למקלט מגואל הדם. ונס אל אחת מהערים האלה, ועמד פתח שער העיר, ודיבר באוזני זקני העיר ההיא את דבריו, ואספו אותו העירה עליהם, ונתנו לו מקום, וישב עמם. וכי ירדוף גואל הדם אחריו, ולא יסגירו את הרוצח בידו, כי בבלי דעת היכה את רעהו, ולא שונאו לו מתמול שלשום. וישב בעיר ההיא עד עומדו לפני העדה למשפט, עד מות הכהן הגדול אשר יהיה בימים ההם, אז ישוב הרוצח ובא אל עירו ואל ביתו, אל העיר אשר נס משם. ויקדישו את קדש בגליל בהר נפתלי, ואת שכם בהר אפרים, ואת קריית ארבע היא חברון בהר יהודה. ומעבר לירדן יריחו מזרחה, נתנו את בצר במדבר, במישור ממטה ראובן, ואת רמות בגלעד ממטה גד, ואת גולן בבשן ממטה מנשה. אלה היו ערי המועדה לכל בני ישראל ולגר הגר בתוכם, לנוס שמה כל מכה נפש בשגגה, ולא ימות ביד גואל הדם עד עומדו לפני העדה.